משפחת הפלאפל בהכנות לפתיחת דוכן בנתיבות. לא, אנחנו פותחים קונדיטוריה. רגע, עשינו טונה של פלאפל. אבל הנה, תראה, אתה רואה שנגמר? אתה רואה שנגמר? מה, חשבנו שזה המון. לא, זה סרטון, בואי נעשה. סרטון, אוקיי. אני אחרי זה מעלה. תגיד את סרטון שנוכל לדבר. לא, מעלה את זה ליוטיוב. אוקיי, שימו לב. הפלאפל הזה הוא הפלאפל עם מתכון מיוחד, חומרים טבעיים, אקולוגי, זה חומוס אורגני, פטרוזיליה אורגנית, כוסברה אורגנית, מלח אורגני, אשתי אורגנית, ממולא בגבינה. ובפנים יש הפתעה. הפתעה. תגלו.